שלום רב לכם. קו פתוח על ההתיישבות הבדואית בנגב בעקבות אירועי אום אל חירן. אתם מוזמנים להצטרף לאורחים שלנו כאן באולפן. יריב מן, מנהל אגף לפיתוח כלכלי חברתי, החברה הבדואית בנגב, משרד החקלאות. שלום לך. שלום. ושלום לרב אריק אשרמן, מייסד שותף של עמותת חקל. חקל. ברית להגנה על זכויות אדם. כפתיח לשיחה שלנו, אספנו מקצת התמונות והקולות שהיו סביב אירועי אום אל חירן, והנה. לאחרונה רוחות של אידיאולוגיות קיצוניות, המכונות בפי המון בהכללה כדאש, יצרו גם איים במגזר שהזדהו איתם לצערנו, כפי שקורה בכל מקום בעולם. כולם יודעים גם יודעים, כי המחבל שימש כמורה בבית ספר, בו נעצרו כבר 6 מורים שבחרו ללמד את האידיאולוגיה של דאש, במקום בתוכנית הלימודים של משרד החינוך. אני אומר לכם, היה אפשר למנוע את שפיכות הדמים. ראש הממשלה נתניהו, שכבר סימן את האוכלוסייה הערבית כאויב מספר 1, הוא החליט באכזריות להרוס כפר שלם. אני מבקש מכולם, וראשם חברי כנסת בכנסת ישראל, לגלות אחריות, להפסיק את ליבוי היצרים והסתה לאלימות. הציבור הבדואי הוא חלק מאיתנו, אנחנו רוצים לשלב אותו בחברה הישראלית, ולא להקצין אותו ולהרחיק אותו ממרכז הוויית החיים שלנו. הזכות לקורת גג היא זכות שעומדת גם לערבים, לא רק למתנחלים בעמונה. כאן, תראו מה עושים. בקלנסווה לקח יומיים כדי להרוס 11 בתים. בנימין נתניהו במצוקה, וככל שהוא במצוקה, הוא פונה כדי לתקוף את הציבור הערבי וליצור משברים. עורכי הדין של הבדואים, של 5 המשפחות, נתנו לנו טיוטה לחתימה לסיכום האירוע, בדרכי שלום. אנחנו הסכמנו. מה שקרה מיום 5 שעבר עד היום הזה זה הסתה של חברי כנסת ערבים, של ארגונים זרים שלא רוצים שלום, רוצים שיהיה בלגן. אני רוצה להתחיל איתך, הרב אריק אשרמן. קודם כל, הסיפור הזה נגמר בכך ששוטר ארז לוי נרצח. המשטרה טוענת שפה מדובר בפיגוע דריסה, המשפחה טוענת שירו בנהג הדורס, ומשום כך הוא איבד שליטה על הרכב ואז פגע בשוטרים שעמדו שם, אבל הגרסה הרשמית, לפחות לפי התחקיר המשטרתי, קובעת שפה מדובר בפיגוע, גם לפי חומר שנמצא אצל הדורס עצמו. אתה היית שם. כן. במהלך השעות הארוכות של ההריסה וגם סביב האירוע הזה, מה אתה יודע? קודם כל, בואו נפתח בתנחומים למשפחות הרוגים ורפואה שלמה לפצועים. אני אכן הייתי שם, לא הייתי עד ראייה לסיפור של הרכב, פיגוע או לא פיגוע. כן הייתי עד ראייה של סיפור של חבר הכנסת איימן אלדי שירו בו בגב. ירו בו? כן. אני ראיתי את זה באופן אישית, אני הייתי שם אישית, ראיתי, אני חושב שהעיקר שצריך לדבר היום זה על אום אל חירן ואיך מוצאים פתרון. אנחנו תכף ניגע בזה, אבל אני כן רוצה לומר שיש עדים רצינים שטוענים שהסיפור קצת אחר. אני חושב בדיוק כמו אלעזור עזריה, שיש המון ביקורת שאנשים רצו לכבר לרחות גורלו ודינו לפני סוף התחקיר, שגם כאן זה בלתי אחרי של גורמי משטרה וגם בדרג מדיני, כבר לקבוע עובדות עד סוף התחקיר. אני חושב שגם אם מסתכלים על הפרופיל של האיש, זה לא הפרופיל של מחבל. זה לא אומר שזה לא היה, כן. אבל יש המון שאלות וצריך לקרוא את זה עד הסוף, בקור רוח ובלי התלהמות. אתה מפקפק בגרסה של המשטרה? כן. ועוד אמר ככה, כאדם שלא עזר בעיניי, אני מאוד זהיר, אני לא יכול לפסול שאכן זה היה פיגוע מכוונת, אבל יש המון ראיות שמעידות שבאמת הוא היה מת, ואז המכונית, גם המשטרה, כן. מסכים שהיה ירי על הרכב לפני שזה התחיל לדרדר בכיוון השוטרים. צריך לחקור, ולא להגיע לרוץ למסקנות, בוודאי לא מתאמות. אני גם יכול לומר שעם כל הדיבורים של כל הסתה, עד רבה, בתחושה באום אל חירן שהם לבד,
שאף אחד לא בא לצידם. יש כמה חברי כנסת כמו איימן עודה. תכף ניגע בעניין הזה של אומן חירן ופסיקת את המשפט. לא אחריות. אני רוצה לשאול אותך, יריב מן, כמי שמכיר את ההתיישבות הבדואית בנגב, על שלל המורכבות שלה, זו המוכרת וזו הבלתי מוכרת, והאכיפה שנעשית שם, והאכיפה שלא נמצאת שם, אני רוצה לשאול אותך אם אי אפשר היה לנהל את העניינים אחרת ולהימנע מהפינוי שהסתיים בדרך, כמובן שאני משערת שאף אחד לא רצה אותה. אוקיי, בראשית הדברים גם אני רוצה לשלוח תנחומים למשפחת השוטר ארז עמדי לוי, זכרונו לברכה. אני רוצה לציין שההתמחות שלי היא הפיתוח הכלכלי ביישובי הבדואים בנגב, אבל בהתייחס לשאלה שלך, תראי, אני לפני שבאתי לרעיון הזה הלכתי לברר ברשות להתיישבות הבדואים בנגב, ודיברתי עם יאיר מעיין, מנכ"ל הרשות, שלשום. התקיימה שם ישיבה עד 12 בלילה, כלומר, פקיד, בכיר, ממשלתי, מנהל דיאלוג עד 12 בלילה עם אנשי אום חירן, כדי לעשות הכל, כדי שהאירוע המצער שראינו שקרה אתמול בבוקר, לא יקרה. מה זה בא להגיד בעצם? המערכת היא לא אטומה. הממשלה לא נהנית לראות את המראות האלו, לא של פינוי, לא של ילדים שנאלצים לאבד את ביתם, ולא של גלי ההריסות. הממשלה רוצה להימנע מהמצב הזה. ולכן בשנה האחרונה התנהלו סבבים של מסע ומתן עם כמה נושאים ונותנים, והשר הוביל פה מהלך, ונתן בעצם לעיר מעיין המון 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 משאבים כדי לגמור את העניין הזה ללא צורך בפינוי. אבל יש פה מסע ומתן, ויש גורמים שדואגים לטעת בקרב תושבי אום חירן, בעצם כנראה תקוות שהם שווא. והגענו לאירוע מצער את זה. אני שוב אומר, אף אחד לא מעוניין לראות את המראות האלה, אבל המדינה צריכה להפגין את המשילות שלה. אגב, כמו שהיא צריכה להפגין אותה ברווחה ובחינוך ובנגישות תחבורתית, גם בנושא אכיפת דיני בנייה. כן, אבל אחד הדברים שטוענים התושבים, טוענים הרבה מאוד דברים, אבל אחד הדברים שהם טוענים, שמפנים אותם על מנת להקים במקום יישוב יהודי. אגב, קראתי קצת חומר לקראת השידור, אז היישוב חירן שאמור לקום במקום, הוא אמור להיות יישוב קהילתי פתוח. לא אמורה להיות פה ועדת קבלה, כל מי שרוצה יכול לקנות בו בית, כלומר גם בדואים וגם מי שאינם בדואים, יהודים או כל אחד אחר. אבל עדיין פה מדובר במהלך שאמור לפנות אנשים שכבר גרים במקום לטובת יישוב חדש. אז אתה שואל את עצמך למה? היישוב חירן, על פי התוכניות של משרד השיכון שמקדם את הנושא הזה, בעצם יוקם בסמוך לאום אל חירן שנמצאת כיום. זה לא ממש על אותו השטח. אבל הנושא של אום חירן הוא לא קשור ליישוב חירן, כי למעשה פסיקה של בית המשפט מלפני לדעתי 5 שנים, קובעת בצורה ברורה, זה עלה אגב לבית משפט העליון, שברי הרשות, שבאמת, אגב, הם טוענים שהביאו אותם לשם בשנות ה-50 והם צודקים, אבל באה המדינה ואמרה, אנחנו מפתחים להם מגרשים ביישוב חורה, שהוא יישוב מוסדר, ועליהם לעבור לשם. בית המשפט קיבל את עמדת המדינה, וכל שנותר למדינה בעצם לגורמי אכיפה הוא לבצע את החלטות בית המשפט. כן. זה לא קשור ממש לנושא של היישוב חירן. הרב אשרמן, אני שואלת, גם שאלתי את המרואיינים שלי בשעה הקודמת, למה אם יש החלטה של בית משפט, החלטה חלוטה, כבר היו כמה ערכאות לעניין הזה של יישוב אום חירן, למה לא לקיים את פסיקת בית המשפט? כי קודם כל, באמת, אם קוראים את הניתוח של פרופסורים מרדכי קרמניצר וחנוך דגן, וקוראים באמת את הפסיקה, הם אומרים, הצדק עם הבדואים, אבל הם פנו מאוחר מדי. הדבר טכנית, אין צדק. גם, לכן יש גם ביקורת על החלטה של בית משפט עליון. לפעמים עושים משפט ולא עושים צדק, אתה יודע את זה. נכון, אבל מן לתחילה, למה הייתה החלטה? אחרי איש כמו זה, אדם בן 100, מוסא חוסיין אבו קיאן, שהיה נוכח ב-56, כשקצין בשם חיים ציפורי, הבטיח להם, יראה להם את השטח, הבטיח כאן לעולם תשבו. למה היה צריך מלכתחילה? אבל אתה יודע, המדינה, אתה יכול להניח לך, אבל המדינה לפעמים מקבלת החלטה, ואחר כך משנה גם את ההחלטה שלה. תראה מה קרה בעמונה, התושבים שם טוענים, אתם שלחתם אותנו, עכשיו אתם רוצים לפנות אותנו, אנחנו לא רוצים להתפנות, אז מתחיל מסע ומתן. עמונה לא שלחנו אותם, הם הלכו בלי אישור על אדמה של מישהו אחר. המדינה מכירה בכך שהיא שלחה אותם, לא מה אתה חושב פוליטית על העניין הזה. לא בעמונה, במקום אחרים כן. מכל מקום. גם אם כבר רצו לפנות אנשים, אני למדתי
שהבטחות יש לקיים. והיה מן הראוי לא לשנות את ההבטחות שלנו ב-56. אבל כרגע, אבל מי, כן, מי שבית המשפט בסדר, נתן את פסיקתו. הבנתי. אז אנשים כל כך גמישים, הם מוכנים להרבה חלופות. אילו היה מוכנות לחזור לאדמות המקוריות שלהם, שאני לא חושב שתהיה הסכמה של המדינה. איפה האדמות המקוריות? עכשיו הם אדמות החקלאיות של קיבוץ שובל. נו, אז זה מה שנקרא... אם מחר הם לא מאמינים שברגע שמפנים אותם, שיש סיכוי לעולם שהם יקבלו שכונה ביישוב החדש. אבל... אם המדינה הייתה אומרת... אבל אומר לך יריב, אומר, יש בחורה, בסדר... הכינו להם... מגרשים על מנת שהם יבואו, גם היו מוכנים לתת להם... זה בלתר על החורים. כל שנים הם אמרו, כל פתרון אפשרית חוץ מללכת לחורה. זה דבר אחרון, כי זה להיכנס גם אגב מועצת חורה. עצרו כבר לבית משפט מחוזי. אז אני אשאל את... כי יש 2,000 ירידים של חורה שברשימת המתנה, אותם המגרשים. אז עם כל הכבוד למדינה, אני עוד אפשר לך, עם כל הכבוד למדינה, היא אומרת, אני מכינה להם מגרשים, אבל צריך לשאול בן אדם לאן הוא רוצה, זה לא חפץ שאתה מעביר אותו ממקום למקום. צריך לשאול את האנשים מה הם רוצים, ואם הם רוצים לעבור לחורה, אז יופי, אז זה ווין ווין, אבל אם הם לא רוצים, אז צריך למצוא סידור אחר. א', זאת אומרת, העיקרון הוא שמראש, אם תקחי את התיישבות הבדואים בנגב, למעשה, יישובי הבדואים בנגב הם... בחלוקה משפחתית שבטית, ויש כאלה שיתענו, שוב, אני לא רוצה להיכנס לוויכוח הזה, כי זה שאלות תרבותיות, מי ביקש את זה? כלומר, האם זה רצון כן. של הקהילה הבדואית בנגב לגור משפחות, משפחות? יש לי חברים בדואים שאומרים לי, אנחנו מעדיפים את מגורים כאלה, כי זה יוצר, מפחית לפעמים את החיכוכים, ויש לי חברים בדואים שהיו מעוניינים לגור ביישוב פתוח לגמרי על שבטי, ויש לי חברים בדואים שגם גרים בבאר שבע. כלומר, העניין הוא שהרי המדינה מחויבת לאנשים שגרים בפזורה מחוץ לקווים הכחולים לתת מגרש בחינם. כלומר, צעיר מהחברה היהודית לא מקבל מגרש בחינם, אבל המדינה מכירה בכך שהקהילה הבדואית בנגב היא קהילה מאוד ענייה, ולכן אותו פזורה היא שעובר לתוך היישוב מוכר. ושיש לה גם זכויות, יש לה גם איזה שהם זכויות שנרגשו מעצם העובדה שהם יושבים שם כבר במות שנים. חלק מהם גם יש להם, נדמה לי שהאדמות הם שלהם בטאבו, נכון? לא, אדמות לא בטאבו. יש את נושא תביעות יש את נושא תביעות הבעלות. כל הרב אשר מה נזכיר את זה קודם, אבל למעשה, מדינת ישראל לא מכירה בתביעות הבעלות כתביעה בטאבו מבחינת ההכרה שלה. היא כן מכירה במושג שנקרא תביעות הבעלות. היא יודעת שהיא צריכה לנהל דיאלוג על הנושא הזה. אבל לא הייתה היום, עד היום, שום הכרה בכך שלבדואים יש אחיזה בטאבו על אותם אדמות ואת זה. אז אם המדינה מציעה למישהו לעבור לחורה והוא לא רוצה, מה מציעים לו במקום? אני, לדעתי, אפשר לקיים מסע ומתן ולהגיע גם לפתרונות אחרים יצירתיים. אני, שוב, מכיוון שאני לא עוסק בהסדרת קרקעות, אני דווקא אשמח לדבר על תוכנית הפיתוח של 3 מיליארד, אבל משיחה שהייתה לי עם אנשי הרשות, לפני שבאתי לכאן וירדתי לחקור את הפרטים, כי רוצה שהדברים יהיו ברורים. הלכו על הצעות מפליגות שלא נותנים, הלכו לפנים משורת הדין. אף אחד לא רצה להגיע לאירועים שראינו. עכשיו תראה, היו כבר ועדות. השר אורי אריאל עכשיו עומד בראש ועדה שנוגעת באמת להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב. אבל לפניו היה השר בני בגין והיו אחרים. במשך שנים המדינה כאילו ויתרה על הנגב. לא התמודדה באמת, לא עם המצוקה של התושבים, לא הבדואים, אגב, בחלק גדול מן השנים גם הזניחו את האזרחים היהודים שחיים בנגב, אבל בוודאי הבדואים לא נכנסו לשם, לא עשו סדר, ועכשיו עושה רושם כאילו כדי לאזן את ההחלטות שנוגעות לעמונה, יש החלטה להפעיל בצורה נוקבת את החוק. הנושא של חירן זה ממש לא מדויק, ואני יודע שזה עולה בתקשורת וחשוב להזים את זה. הנושא של חירן מתנהל כמה שנים, והוא לא קשור לאירועי עמונה, הוא לא קשור לקלנסווה, הוא לא קשור לאירועים כאלה או אחרים. זה לא... המערכת לא עובדת בצורה כזאת. הנושא של חירן בעצם הוא רצון של המדינה להסדיר את הנושא ולאפשר לאנשים לעבור ממגורים בפחונים למגורים במגרשים מסודרים, ביישוב מסודר עם נגישות למים, תשתיות, לחשמל, לבתי ספר. האם למדינה יש אחריות כלפי הקהילה הבדואית בנגב? היא לא יכולה להשאיר אותם במצב הזה. האזרחים הבדואים שחיים שם לא רוצים? לא רוצים? הם מאוד רוצים. את הקדמה, את הנוחות אפילו שבחיים המודרניים? כמו שיש לך ולי ולך זכות לבחור בין לגור ביישוב עירוני או כפרי, כן. גם צריך להם, זה הבעיה שאנחנו נותנים להם אך ורק מדינות, רק עיירות.
זה המדיניות כרגע. עכשיו, חשוב לזכור שב-1920, החברה לחקלאות יישוב רשמה 2.5 מיליון דונם בבעלות בדואית. הבעיה שהיום אותם המסמכים שהתנועה הציונית הכירה אז, לא מכירים היום. ועכשיו אנחנו מתווכחים על זה כזה 600-650 אלף דונם. באום אל-חיראן זה לא אפילו סיפור, כי הם מכירים שזה לא אדמה שלהם, כי עוברו מאדמות שלהם. אבל אבל יש ריבון, בסופו של דבר יש ממשלה שמנהלת, אמורה לנהל את המדיניות, מדיניות ההתיישבות והמדיניות הכלכלית שניגע בה. אי אפשר כל הזמן להיות אנטי. אני אספר קצת מה שהיה במסע מתן, אני קצת בקיא בזה. עכשיו, אני אומר שהיום, אם חברי או הרשות יהיה מוכן להבטיח להם שכונה ביישוב החדש, סיימנו סיפור. איזה יישוב חדש? בחירואן, שיהיה להם שכונה בחירואן. אם, והיה שיחות מאוד שקבעו לפתרון, להסכמה, כביכול, עד שקיבלו את המכתב הזה ב-13 בינואר, שאומר, כל מה שדיברנו, חשבתי שהסכמים, אין הסכמות. והמכתב שהוזכר קודם ולפני יומיים, זה הפעם ראשונה שקיבלו משהו מכתב, וזו הצעה שונה לגמרי מקור שהיה דובר בעל פה, אבל היה קרוב להסכמה על מקום חדש בין חירואן ובין אום אל-חיראן, שאם מסכימים על זה, היום סיימנו את זה. גם על אף שהדבר האחרון שהם היו מוכנים זה להיכנס לחירואן, גם על זה עכשיו הם נוותר אם ניתנו כל שכונת 12, אבל במכתב שקיבלו לפני יומיים, על אף שהם חשבו שהיה קרוב להסכמה על כל שכונת 12, זה הבנתי. חלק. והמכתב המנוסח, כאקדח לרכה, תקדמו הערב, או גם זה מסיים עם השולחן. עם טיפה רצון, ובאמת טרגדיה, כמו גם ראש אמור, כי זה עם טיפה גמישות לפני האירועים הטרגיים, וגם היום והתושבים בלחירן הם מגלים, גמישות? כן, אני אומר, כל החלופות שאני הזכרתי עכשיו, בשיחות שלי עם ועד, הוועד, המוחרן, אם אני אשמע היום שעל זה מסכימים, יריב, כל שכונת 12 במקום רק חלק מהמגרשים, חותמים היום. זה מוכר לך? לא, זה לא מוכר לי, כי אני לא, כמו שאמרתי בראשית הדברים, אני לא מעורב בתהליכי המסע ומתן, אני עושה פה פיתוח. אבל עדיין, אני חושבת שהפיתוח הכלכלי צריך להיות שלוב ידיים עם ההתיישבות, לא? אני מסכים לזה לגמרי, אני חושב שאורית... אולי זה חלק מהסיפור, אולי זה מספר בעצם את הסיפור, שכל פעם ניסו לפתור קטע אחד, ולא לתת מענה שהוא מענה רחב, משולב, עם כל ה... אורית, אני חושב שהמדינה צריכה להגיד גם איפה היא טעתה. ואני חושב שאנחנו כמדינה, אם היום אנחנו נמצאים אחרי שהיישוב תל שבע הוקם, היישוב המוכר הראשון הוקם בשנת 69, ולא הצלחנו, צריך להודות באמת, לא הצלחנו להקים יישובים לתפארת, יישובים שהחברה הבדואית משתוקקת לגור בהם ורואה בהם וחשה להם תחושת זהות, אנחנו בבעיה. למה עכשיו, זה קרה לדעתך? זה קרה הרבה מאוד לדעתי, והשר שלי... תשאול, גם רעת לדעתי זה... רעת מקרה שונה, רעת עיר של 65 אלף תושבים. מה רטון השר שלי, אורי אריאל, השר הממונה עליי, הוא אומר, פתחנו פה פער עם החברה הבדואית של 70 שנה, אורי אריאל אומר את זה. ואנחנו, בתוכנית שהבאנו לממשלה ביום ראשון, תוכנית בהיקף של 3 מיליארד שקל, הכוונה שלנו היא להשקיע משאבים באמת רבים, גם בחינוך, גם ברווחה, גם בתעסוקה, גם בכל העולם של פיתוח עסקי ועסקים קטנים, וגם ברשויות המקומיות עצמן. אנחנו הולכים להשקיע 500 מיליון שקל רק ברשויות המקומיות, כדי לנקות את הרחובות, כדי לספק שירותים של חינוך בלתי פורמלי. המדינה מבינה, ובגלל זה עושה תיקון. היא מביאה תוכנית חומש בהיקף אדיר, שהוא באופן יחסי יותר גבוה מתוכניות חומש למגזרים אחרים במדינה. לכמה זה יצמצם את הפער? אתה אומר יש פער של 70 שנה, הסכום הזה, לכמה הוא יצמצם את הפער? אני אגיד לך נתונים מאוד מאוד קשים, אנחנו מתחילים מנקודה מאוד קשה. כל 9 הרשויות המקומיות הבדואית בנגב הם באשכול סוציו-אקונומי 1. את יודעת כמה יש יישובים ערבים אחרים במרכז ובצפון יש באשכול הזה? 0. כל היישובים הערבים בישראל עלו לאשכול 2 ו-3. אוקיי. למעשה... שזה גם לא נכון, יודע מה. אבל
זה מראה, יש בחברה הבדואית עוני, יש בחברה הבדואית אחוזי בגרות נמוכים, יש אחוזי יציאה לאקדמיה מאוד נמוכים, הרווח בעצם מתעסוקה הוא מאוד נמוך, בכל פרמטר שאתה שם את החברה הבדואית בנגב. היחס לנשים, מצבם של הנשים בחברה הבדואית הוא בשפל. נכון, אוקיי, את יודעת, אנחנו... גם מבחינת תעסוקה, גם מבחינת יחס, מכל היבט שהוא. החברה הבדואית היא חברה מסורתית, הרבה פעמים נשים לא, המשפחות מעדיפות שהאישה לא תצא מגבולות איזשהו. החברה היא מסורתית, וחלק מהנשים כן רוצות לפרוץ את, את הגבולות. אבל לא מתפה מדינה, את יודעת, יש גבול כמה אנחנו יכולים להתערב בתהליכים תרבותיים של קהילות בתוך ישראל. כן, זה ברור לגמרי. אבל כן, המדינה יש דוקטרינת פיתוח שאומרת, אנחנו צריכים לאפשר לילדי הבדואים שוויון הזדמנויות, ואנחנו חושבים שלגור בפחון זה לא שוויון הזדמנויות. אז אני שואלת אותך, בכמה הסכומים האלה שאתה אומר, שאתה מציין אותם, בכמה הם יסגרו את הפער? אנחנו רוצים לראות שבעצם אנחנו מאמינים ושמנו לעצמנו מדדי תוצאה מאוד ברורים. למעשה התננו את תוכנית הפיתוח הזה, הזאת בכך שמשרדי הממשלה שיהיו שותפים לה ישימו מדדי תוצאה. באנו למשרד החינוך ואמרנו, אתם רוצים לקבל תקציב? תגידו לנו בעוד 5 שנים, בעקבות 300 מיליון שקל שנשקיע בחינוך, מה השינויים שיהיו בסוף הדרך? איפה זה יראה בבגרויות? איפה זה יראה במיצב? איפה זה יראה באחוזי הנשירה? ואני חייב להגיד, משרד האוצר פה הוא מאוד נחוש שהוא... בתמורה להשקעה כספית, הוא רוצה לראות תוצאות, אנחנו לא רוצים להשקיע כסף שיעלם בחול. הבעיה ששרים מתחלפים, 5 שנים זה, אתה יודע, זה הרבה מאוד זמן. אבל אורית, אני חייב להגיד לך שיש פקידות שהיא מחויבת, והיא רואה בזה שליחות, והיא רואה בזה שירות ציבורי אמיתי של תודעת שינוי. זה השליחות שלנו, זאת המשימה שלנו. אנחנו לא ישנים בשקט שאנחנו רואים את המצב הזה, את הפערים האלה. אז אני רוצה לשאול לך, בהקשרים האלה, יש גם שיתוף פעולה? כן. של ראשי רשויות, כן. ושל מובילי דעת קהל בתוך כן, החברה הבדואית? כן, כן, יש. אז איך אתה מסביר את העובדה שבנושאים כאלה אתם מוצאים פרטנרים, ופתאום המשטרה באה עם כל כך הרבה שוטרים לפנות בכוח, אתה אומר שיש הידברות, יש כבר בסיס, גם תוכניות וגם כסף, ובסיס אנושי להידברות, איך זה שכל הדברים האלה פתאום התפוצץ, זה גם פוגע לכם בסופו של דבר בתוכניות הטובות שלכם? זה אירוע לא פשוט מבחינתנו. בשבוע שבו בעצם גיבשנו ושכנענו את הממשלה להעלות החלטה בהיקף כל כך גדול של 3 מיליארד שקלים, זה לא שבוע קל מבחינתנו, אבל אני חייב להגיד שהמנהיגות בחברה הבדואית היא אחראית, ראשי הרשויות, יודעים איך להתמודד עם הנושא. זה נכון שאנחנו סביב סוגיית האדמות והקרקעות והקונפליקט הבסיסי, המדינה עוד לא ניגשה לפתרון. אני חייב לומר שאורי אריאל, השר אורי אריאל, מקדם את העלאת החוק, שוב, שיהיו בו שינויים, יכול להיות שהפעם תהיה הידברות יותר עם הקהילה הבדואית בנגב ועם גורמים נוספים, אבל הכוונה היא בהחלט להסדיר את תביעות הבעלות. באמת, העובדה שישוב בדואי לא יכול להתפתח בגלל תביעות הבעלות האלה, היא באמת מפריעה גם לנו לפתח אזורי תעשייה ולפתח, להקים מתנסים ולהקים בריכות וכל שאר הדברים. כן, הרב אריק אשרמן, מה שאתה שומע מיריב, הוא בסיס לאופטימיות מבחינתך? או שאתה חושב שזה כאילו, זה מתקיים בשני מסלולים מקבילים שלא ייפגשו? הערכתנו שהתוכניות של השר אריאל, כמו הקודמים, יובילו להרס של עשרות כפרים, מעברה של כ-40,000 יותר אנשים מהכפרים שלהם, נגד רצונם, חלק לפחות, לעיירות. אבל מה שיריב, מה שיריב מן מציג פה, הוא מציג פה תוכנית רחבה, מקיפה. ועדת גולדברג, היו שני חלקים. מה שדובר עכשיו, זה כולם בממשלה רק מזכירים את החלק הזה, וזה נפלא, שבאמת חסר השקעות. Okay. אבל הדבר השני, שלא מזכירים, שהוא המליץ ככל שניתן, להכיר בכל הכפרים הלא מוכרים. ויש תוכנית של עמותת במקום, המועצה לכפרים הבלתי מוכרים, והפרופסור יפתח אל, שמראה שכל 35 הכפרים, שהם בלתי מוכרים, ניתן על פי המידות הכי מקצועיות בעולם, וגם בהתאם למטרות של מדינת ישראל להכיר בהם. ואם נעשה תוכנית השר אריאל, מ-650,000 שנשאר, אולי יהיה ל-100,000 שנשאר. ואני חוזר ואומר, שאם אנחנו נתייחס לאנשים שווים, היה סרט במבט שני לפני כמה שנים, שהשווה את המצב בצפון, שהכרנו
כל הכפרים הבלתי מוכרים, ורואים את הבדואים גאים להיות ישראלים, מזדהים המדינה, לעומת הכעס וזעם. ואת אומר שהמדינה רק תרוויח מזה שיסדירו את ההתיישבות שם. וגם הבדואים נרוויח, כן. עם קצת נכונות להסתכל בגובה עיניים, ולהגיד הסכמות שהן אפשריות, כל כך קרובות. השאלה איך רוצים מהאירוע קשה הזה. אני רוצה להסכים עם הרב אשרמן, שאני חושב שהחתירה בעצם לזה להגיע למצב ולתודעה אחרת בנגב, זה בהחלט מטרה שגם אנחנו רואים, וכמו בצפון. יריב מן, הרב אריק אשרמן, תודה רבה לשניכם. בזה אנחנו חותמים את הקו הפתוח. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, כרגיל, להתראות.